יש הרבה בלבול בין גיימינג לבין גיימינג, ואני יכול להגיד לך שהרבה מתוך זה בכוונה. מעטים מהאנשים אומרים, וואלה, אנחנו מתעסקים בגיימלינג. אנחנו מתעסקים בהייטק, מתעסקים באנטרטיימנט, שזה בעיניי סבבה, מבחינתי אין עם זה בעיה. בשביל להיכנס לרוב אתרי הגיימינג, אתה לא יכול להיות בישראל. בוא נחליט שאנחנו בברזיל. נכנסתי לאתר הימורים, ממש נראה כמו משחק לילדים. יש! וואי, זה אדיר. זכיתי. אני עורך דין טל יצחק קורן. מת על המשחק הזה, מת על המשחק הזה. אני בניתי נישה, לפני שמישהו בכלל חשב על זה. רוב הלקוחות הגדולים בארץ, בתחומים של הגיימינג והגמבלינג, הם לקוחות שלי. יש לי לקוחות שהם מפלצות. אני אומר את זה בקטע טוב. ההבדלים האלה בין גיימינג וגמבלינג, הם דברים שעורך דין שמתעסק בהם חייב להכיר. כמו, זה כזה משחק, סלחו לי, מטופש, אבל הוא פשוט היה ממכר. אבל לא בקטע של הימורים. אוי, בסה. כבר בילדות, אתה מדבר איתך גיל 8, 10, 12, הייתה לי תחושה שניכנס לזה בסופו של דבר. יש פה משחקים אפילו שפיתחתי. תמיד היה לי את התחושה הזאת שיקרה משהו ברגע שיהיה לי את המחשב, משהו שקשור במתמטיקה, סטטיסטיקה, ובאיזשהו מקום היה לי הרגשה שזה יהיה גם קשור להימורים. זה פשוט עושה לי את זה, שומר את זה פה, וככה אני שם אותם בין שני הוורדים, ומאחור התמונה של הסבא והסבתא רפטה. מצד אחד, ישראל עושה דברים מאוד גדולים בגיימינג, הבעיה שזה סוג מאוד מסוים של גיימינג. משחקי מובייל רוב הזמן, משחקי קאז'ואל, מה שנקרא, ומה שאפשר לכנות אותו בצורה הכי עדינה שאני יכולה, סושיאל קזינו. פשוט הם נראים יפה, מוצבים יפה, חמודים נורא, אבל זה בגדול קזינו מולבן לכל דבר ודבר. סושיאל קזינו זה משחקים שמסמלצים משחקי קזינו, אם זה סלוט, זה בינגו, כל המשחקי קלפים למיניהם שיש לך עליהם הימורים, רק שאין הימורים אמיתיים. בשביל שמשהו גודר כמשחק הימורים, צריך 3 יסודות. כשאתה נותן תמורה כדי להיכנס, מקבל תמורה כשאתה מנצח, ומתבסס על מזל ולא על יכולת. אז ישנם כל מיני משחקים שבעצם יושבים על זה שאתה כן משלם כדי להשתתף, כן יש בהם מזל, אבל אתה לא מקבל כלום. ואז זה לא הימור. הבאנו כל מיני חוות דעת ממומחים לפסיכולוגיה, ובגדול זה אותו דבר. זה נורא מעניין, זה אותו דבר. אלק, תעשיית הגיימינג, אין, אני מת על התעשייה הזאת. גיימינג, כן, בטח, ברור. טוב, זה המשרדים החדשים שלנו. אתה רואה פה את מגדל אלקטרה, מגדל אלקו. מה אני רואה פה? פלייטק, ופה מון אקטיב, ופאפאיה נמצאים שם. מה שאנחנו רואים פה, זה הסיליקון ואלי של הדונקינג קונג הישראלי. אבל זה לא דונקינג קונג, זה דונקינג קונג עם מטבעות. כמו שצריך. כל הרעיון הוא למצוא את הדרך, איך באופן חוקי. תוכל לעשות כסף ממשהו שהוא גיימינג, גם אם הוא לא יהיה באמת גיימינג. בחור שהכרתי, אפילו גם מצגתי, שלדון אדלסון, זיכרונו לברכה. הוא היה ממש אנטי, הוא היה אנטי אונליין גיימינג. בערוב ימיו, קצת לפני שהוא נפטר, הוא התחיל להיכנס בפנים. הוא גם אמר לי שהוא לא מתנגד לזה. בעידן האינטרנט קוראים לזה משחקים ברשתות חברתיות, בעברית פשוטה זה קזינו, כך או כך, חברת פלייטיקה הישראלית נמכרה ב$4.4 מיליארד. Is that Jennifer Lopez? Is that Coin Master? Is that Jennifer Lopez playing Coin Master? בואו נסתכל רגע על קוין מאסטר של מון אקטיב, שזה אחד היצואים הכי גדולים של ישראל. זה משחק נורא חמוד, שאתה עם ציורים של חיות קטנות וכל מיני דברים חמודים, שהמטרה פה זה לצבור מטבעות. וכשאתה צובר מטבעות, אתה מתקדם במשחק. ואז אתה מגיע לשלבים גבוהים יותר, שבשבילם אתה צריך עוד מטבעות. וכמובן שבשלב כלשהו אתה צריך לערב בזה כסף אמיתי, או שכל ההתקדמות במשחק לוקחת הרבה מאוד זמן. מאוד דוחפים אותך לקנות דברים. אגב, זה לא המצאה ישראלית, אבל בארץ העניין שזה הפך להיות חלק כל כך אינטגרלי מהמשחקים, שפשוט קשה מאוד להפריד את זה. יש לגיימינג ולגיימלינג סוג של מוניטין, שלאו דווקא מהחיובים. אנשים שמגיעים אליי יודעים מראש. אליי מגיעים אם אתה רוצה לעבוד חוקי, אם אתה רוצה לעבוד לבן. זה דבר שנקרא NFT, אני מת על הדבר הזה. אתה יודע כמה הוא עולה? כמה קנית אותו? לא משנה כמה קניתי אותו, היום הוא $40,000. זה $40,000? היית מאמין? תראה, נראה כמו של ילדים. לילדים שלך היית נותן לשחק בסושיאל קזינו? לא, חס ושלום. אתה יודע מה זה נימבי? זה נקרא Not in my backyard.
הרעיון שלי בתור עורך דין זה למצוא את הלופול שיהיה הכי חוקי. ואתה יודע מה? אני גאה להיות חלק מזה. חלק מזה. זה לא דבר שהוא רע למצוא את הקומבינה. מה היום משחקים היפים, סופם, עם העלילה? תפסיק לרגש אותי, קווסטים. אתה רוצה משהו יפה עלילה, תלך לקולנוע. אתה יודע למה אנחנו פה? של הכסף.